אנחנו מכירים מושג הלכתי, גזירה שווה. דיינו, כתובה מילה במקום אחד אותו, כתובה מילה שנייה במקום אחר בתורה. אז כאילו יש ביניהם, סליחה, על הביטוי הישראלי העולמי, יש כאילו ביניהם איזה לינק. וחזל רצו להגיד, זו אותה מילה כדי לך שאת הדינים שכתובים פה, כתובים גם פה. גם אם לא כתבו אותם בשני המקומות, כתבו אותם רק במקום אחד. כאילו, נגיד זה בשפה משפטנית של עורכי דין, להלן הקונה. אז כל מקום שכתוב הקונה, זה קונה את כל מה שכתוב בסעיף א', מי הוא הקונה. נכון? יש בעיה בגזרה שווה. ושונה מדרך הלימוד קל וחומר. קל וחומר, כל אדם יכול להגיד מסברתו, כך כתוב בגמרא. אדם דן מדעתו קל וחומר. גזרה שווה, אדם דן רק אם הוא קיבל מרבו. למה? מה הסברה? מאוד הגיונית. קל וחומר, כשהייתי ילד, שאלתי את סבא שלי, שלימד אותי גמרא, סבא, מה זה קל וחומר? אמר, אני אגיד לך במילה פשוטה. אם אתה לא מרים שקית שיש בה 2 קילו, אתה יכול להרים שקית שיש בה 5 קילו? זה קל וחומר, פשוט. היגיון בסיסי. למרות זאת, בגזירה שווה, זה לא היגיון בסיסי, כי יש בעיה. בתורה כתוב המון פעמים את המילה לא. או ויומר. או משה. אז מה נגיד שיש לך גזירה שווה? זה לא נגמר. לכן צריך לקבל מסורת מרבותיו, שקיבלו מרבותיו, שקיבלו מרבותיו, שקיבלו מרבותיו, הגזירה שווה. גזירה שווה היא הלכתית מובהקת, אבל יכול להיות שגם תהיה רעיונית. דיינו שכשהתורה רוצה, נגיד זה עכשיו בשפה עוד המודרנית קצת, התורה רוצה להדהד לנו איזה צליל מוכר, היא תשתמש במילים מוכרות לנו ממקום אחר כבר בתורה. שאז באופן טבעי, אנחנו בגלל הזיכרון, שאומרים שם יצרנו זיכרון, הרי הזיכרון שלנו הוא מאוד קישוריות. שלי נניח עכשיו יזכירו את מטולה, אומרים את המילה מטולה, מיד זה מציף לי בזיכרון, את החוויה האחרונה שלי עם מטולה. או את הדבר האחרון שקראתי על מטולה, אנחנו בגלל זה גם לעיתים מאוד שטחיים כתוצאה מזה. שומע על מישהו שבא מהפעולה, אתה מהפעולה? אתמול היה אצלכם שוד. תשמע, אני לא השודד וגם לא הנשדד, ובאפולה יש 100,000 אנשים. אבל אני, המילה אפולה אצלי, כולנו יש לנו חשבת גוגל בראש. ההופעה הראשונה של גוגל מאתמול הייתה אפולה, שוד, יהלומים. עכשיו כל מי שמגיע מאפולה, אני שומר על הכיס, אולי הולך לשדוד אותי. זה לינק נפשי שיש לאדם. התורה בנויה על זה, בחיובי. זה טבעי גם. גם ככה ההתנהגות האנושית שלנו. אם אני ארצה לפרוט למישהו על נימי געגוע לירושלים, אז הייתי שבא בכותל, התפלתי מנחה בכותל, יצאתי, באה מולי משפחה שנראית שלא שומרת תורה ומצוות. איך שמכנסים עם המילה הכותל, אז מיד אבא והאמא מתחילים לשיר, אני לא יודע אם זה השיר פה של כולם, הכותל אזוב והצוות. כי כשהוא שומע את המילה הכותל, הוא רץ בחיפוש גוגל אצלו. מה הוא מכיר זה מילה כותל? אז אחד מכיר זה מילה כותל, לשים פתקאות. אחד מכיר תפילות. אחד מכיר אבנים עם לב אדם. ואחד הכותל, אז הוא בעצם. כל אחד נזכר. והתורה בנתה על זה. קוראים לזה בשפת לומדי המקרא של הדורות האחרונים, מילה מנחה. אם המקרא ישתמש באותו מילה, סימן שרוצה להנחות אותנו. תזכר איפה עוד מופיע המילים האלו, ותיקח אותם בהקשרים למילה, לא רק בהקשרים פרשניים. הקשרים פרשניים ודאי יהיו. יש מילה בתורה, איך אני יודע מה הפרשנות שלה? אני רואה באיזה עוד מקומות היא מופיעה, כמו הפרשנות שם, זה הפרשנות גם פה. כמו שעושים גם כשאדם לומד אנגלית. הוא לא מצליח להבין מה המילה פה באנגלית. אז מה הוא קורא עוד קצת בספר, והוא רואה שם לפי ההקשר הוא מזהה מה המילה, אז הוא יודע להגיד גם לפה מה המילה. מסתום, מכך למדנו כולנו, עד דור המילונים. התורה רוצה לא פרשנות רק אלא הקשר שלם. אז אני רוצה לדבר עם פרשת ויקל. ויקל זה המילה הפותחת. ומה פירוש הביטוי להקהיל, להתקהל, להיות קהל, מה פירוש הביטוי? אז קודם כל נתחיל לעצמנו להבין, מילה, השורש הזה קהל נמצא כבר כמה פעמים בתורה עד עכשיו. כמה פעמים הוא נמצא? איפה? אם אתם זוכרים מקומות, בראשית שמות, שהופיע מילה קהל. מספיק אחד או שניים שאתם זוכרים. מה, מה
שם כתוב הקהל, נדמה לי שלא כתוב. למתן תורה בספר דברים קוראים יום הקהל, כמו הקהל, אבל נדמה לי שבשמות אין. למשל, קורבן פסח, משחטו אותו כל קהל עדת ישראל. גוי הוא קהל עמים, יצאו ממכה. מה זה קהל? זו שאלה לקהל. מה זה קהל? הרבה. צודק, אתם מסכימים איתו? אם אני עכשיו רואה שממחנה יהודה יש המון אנשים, אני אומר שהרבה קהל, זו מילה נכונה, או הרבה אנשים? קהל אחד. אז מה זה קהל מצוין? אחור ממשהו. דהיינו. שזה אחד. תסביר, אבל זה... אדם אחד הוא קהל? ודאי שלא, אלא מה? הרבה שהם מגיעים לאחד. הרבה שיש משהו מאחד אותם, נכון? זה הרבה שיש משהו שמאחד אותם. זה יהיה נמצא למשל במגילת אסתר. ניקהלו היהודים. או להיקהל ולעמוד על נפשם. בסדר? עד הפרשה הקודמת, עד כתיסה, כתוב בתורה את הביטוי קהל כשם עצם. אבל לא כתוב את פעולת ההתקהלות, נכון? להקהיל. רק בפרשה הקודמת הופיע פעם ראשונה להקהיל. פעולה יוזמתית, שורש קהל עם פעולה. מי זוכר איפה? והיקהלו, לא על משה. כוח, זה יותר מוכן, שואל עכשיו, אנחנו הולכים לפי תחילת התורה, מה? ויקהלו על אהרון, ואמרו, קום עשה לנו אלוהים, כי זה משה האיש, לא ידענו מה היה לו. זה התקהלות חיובית. תמיד קהל יכול להתקבץ. ציבור יש לו כוח להתקבץ. הקשלה סביב מה? אם נראה בים דג מדמם, תוך שניות, כמויות הדגים שהתקהלו שם, יהיו מרובות. מה כדי להשתתף בצערו? כדי לעשות מבצע תרומת דם, שיהיה כתוב על אבא ואמא על הטפסים? מה, בשמה הם התקהלו שם? לזנב, כל אחד רוצה לחטוף, חתיכה, הוא כבר מדמם. בואו נאכל אותו, כמו עדר קרישים. הם קהל, יש להם מגמה משותפת. הם לא במקרה פה, הם לא ריבוי פרטים. הם קהל, אבל סביב... נקודה מאוד נמוכה. יש אפשרות תמיד לאדם, לחברה, היא מאוד אוהבת להתקבץ. כשאלה סביב מה? בסיפור פרשת כתיסה, ניקלים. למי יש כוח לקחת ציבור למקומות נמוכים שלו? אנשים שמגיעים ממקום נמוך, כל הראייה שלהם היא ראייה נמוכה. מי עשה את כל סיפור חטא העגל לפי חז"ל? ערב רע. למה ערב רע? של מה הם יצאו איתנו ממצרים? שנקבל את התורה? כנראה שלא. של מה הם יצאו איתנו ממצרים? סברה פשוטה, של מה הערב יצאו איתנו ממצרים? ניסים כבוד, ומה עוד הם רוצים? לברוח ממצרים. יש טרמפ, יש אוטובוסים, נפרצו השערים. אז לא רק הוא שחפר את המנהרה מהבית כלא בורח. כל מי שיש לו שכל בורח איתו. לא רק זה, עכשיו גם מקבלים תעודת המרה בקלות, תעודת גיור. נסק משתלם. כולם מצטרפים. אבל על דעת מה, בשל מה הם יצאו ממצרים? אנחנו שמענו ביציאת מצרים, והוצאתי, והצלתי, וגאלתי, ולקחתי, והבאתי אתכם לארץ. ושמענו שביציאתכם ממצרים, תעבדו את האלוקים על ההר הזה. שמענו מה מגמת יציאת מצרים. הם היו איתנו במצרים. אבל הם שמעו שמיעה סלקטיבית. הם שמעו רק והוצאתי. רק והצלתי. הם רוצים לעלות על ההסעה, אבל לרדת בתחנה הנכונה. הם לא רוצים להגיע איתנו ליד. ממילא, סביב מה הם מושכים את העם, באופן טבעי, להיקהל, סביב רבדים מאוד נמוכים. אני אגיד את זה אולי בשפה קצת מליצית של בעלי הדרוש. המכנה המשותף שמצליחים ליצור לנו זה הזהב, עגל הזהב. זה מכנה משותף מאוד, מאוד רדוד. שעצת יש קהילות בבתי כנסת שסביב הצ'ונט או הקוגל בקידוש כולם ניקלים. ההוא שלפני התפילה, ההוא שאחרי התפילה, ההוא שהגיע במוסף, ההוא שהגיע בשחרית חצי שעה קודם, יש קו גמר משותף לכולם, והוא הקוגל החם.
זה מאוד מושך. שם כולם יחד בדיבוק חברים. אם יהיה תחרות על הצ'ונט הטוב בבית כנסת, יהיה עוד יותר דיבוק חברים. אבל זה התקהלות מאוד נמוכה. וזה בעיה, כי לאדם יש נטייה להתקהל. כי בלי זה לא תיווצר חברה. כל אחד ידאג לעצמו. חייבים את הגורם הזה, את הגן הזה, אצל האדם לרצות להיות חברה, היא חייבת. כי בלי זה, כל אחד אוכל את השני. המיומנות לחשיבה חברתית, קהילתית, היא מיומנות קריטית. כמו שיש ילד שאין לו מיומנות חברתית, הוא מסכן. ויש מיומנויות חברתיות, אז צריך לפתח אותן. הן לא קורות מעצמם. כל מיומנויות, קהילה בנויה גם לזה, שכל אחד ממילא מוסר את עצמו על חברו. מה יהיה אם לא יהיה לנו עם מלוכד? אני לא צריך להסביר, סכנת נפשות קיומית ברגע אחד. רק מה הבעיה? שבאופן טבעי עלולים ליפול להתקהלות סביב, אני אקרא לזה עכשיו בשפה כללית, המכנה המשותף הרדוד. הרבה פעמים ממצאי התקשורת, כשהם רוצים לקבל רייטינג, אז את מה הם ישדרו את השיעורים בפילוסופיה או בהגות? מה הם יראו? מאסטר שף תמיד מאחד את כולם. איך עושים את האורז ואיך עושים את הזה, ואז תראו אותו בשיא הרצינות, איך הוא מטבל, עם כלים יפים כזה, כאילו לך יכול להיות בחיים מטבח כזה. בסדר, ראיתם פעם את ה... זה אבוידה היום מרכזית בתקשורת הישראלית. מאסטר שף, זה הסיירת של הגבר הישראלי היום. וממילא זה משתף את כולם, כי כולם אוהבים לאכול. מי לא אוהב לאכול? מי לא אוהב שהאוכל טעים? וגם יש לנו צידוק, אנחנו היהודים, רוב החגים שלנו סביב אוכל. אז זה ממש גם צידוק, אתה גם משכנע את עצמך, שגם דתיים זה טוב להם. כולם זה טוב. כי גם אתה רוצה להכין איזה מפרוק כזה, או לא יודע אם אמרתי את זה נכון, או סנדוויץ' טוניסאי טוב, מה כל אחים תאכל רק כאוכל של אשכנזים. למה שלא תטעם קצת את המטבח הספרדי, תראה כמה טעים הוא, מה זה? זה חוצה מגזרים, וזה צר את המחנה משותף. אבל זה מחנה משותף ודאי לא מספיק. ולעיתים אפילו הופך לרועץ. בדרך כלל יש לזה רק מענה אחד לנקודות של כישלון אצל האדם. נקודה של כישלון היא תמיד מפתח לנקודה, צריך לזאת את הטוב שבה, ולהפוך מר למתוק. מה מר למתוק? חייבים יהיו להתקיים. חייבים לפתח את סביב ההיקהלות הזו. רק היא חייבת להיות סביב משהו אחר. סביב ערכים, סביב קודש. רבי אלימלך מליז'נסק, כשנפטר השבוע, היה לו משפט חריף כזה. שאם לא יושב מישהו בראש, אז הסמך מ' מתיישב בראש. כלומר, ציבור חייב הנהגה. אם אתה לא תהיה, יהיה מנהיג. אם אתה לא תקהיל, יהיה התקהלות. רק השאלה למה? התורה מציירת סביב מה, מה נקודת האמצע שסביבה ראוי שם ישראל יתקהל. והוא קודש. משכן, נתינה אל הקודש. המון אנשים אוהבים לתת. המון אוהבים אפילו להתכבד בזה שמותנים. הקשר למה הוא ייתן, למה הוא... במקום להגיד למה הוא ייתן, להגיד את זה בשפה אחרת. במקדש יש המון מקדישים, מקדישים. אם נגיד את זה בשפה הישראלית, אשר למה אדם מקדיש את חייו? כן? כל חברה צריכה להחליט למה היא מקדישה את חייו. כדי להיקהל, אדם צריך להיות אבל מאוד לא מתבלבל מרוחות אחרות. במגילת אסתר, עשיתי בדיקה לעצמי, נאמר את זה בקצרה בגלל הזמן, כמה פעמים מופיע במגילת אסתר ובספרי תקופת מגילת אסתר, סיפור ההתקהלות. ספרי תקופת מגילת אסתר זה למשל עזרא ונחמיה. המון, המון, המון. שנייה ננסה להבין למה, מה רוצה לטעון כלפינו המן? ישנו עם אחד, אבל מה מצבו של העם הזה? אז בין כל העם. למה? כי כל אחד מחפש את הפתרון לעצמו. ככה משווק את זה המן. יש רק יתרון גדול. אנחנו יודעים הרבה פעמים כמו יהודים, להתאחד במיוחד שיש סכנה מבחוץ. איך נקרא לזה בשפת צהל? סורים על הגדרות, אז מתאחדים. לכן לאמן יש תואר שבחסידות הפכו את זה לתואר חיובי. במקום צורר היהודים שהמשמעותו איש צר ואויב, לא סתם צר, אלא צר עם דיפלומה, צורר היהודים. אז אם בחסידות כתוב צורר, הפך אותנו להיות מאוגדים כמו צרור אחד. חיבר אותם על ידי הרעה.
אבל זה לא מספיק. אם מתאחדים רק סביב זה שיושב לנו פה אויב, זה לא טוב. לכן מבקשת אסתר, לך כנוס, תכנוס אותם, נכון שזה סביב צרה, אבל שזה יהיה סגניין גדול. אנחנו צריכים להידאג סביב מה נתקהל. ובאמת בספר נחמיה שיש תיאור של העלייה ארצה, בבניין בית המקדש, מופיע שם כל הזמן הביטוי, קהל גדול, קהילה, קהל. יש לי פה את הפסוקים, אני לא אלאה אתכם בגלל הזמן. כל הזמן שם תיאור של התקהלות. כי מה עושים עזרא ונחמיה? הם יוצרים בעם ישראל איזה פעולה שמקהילה אותם. מאוד מעניין, בחוץ לארץ אנחנו לא נקראים אף פעם קהל. אף פעם בחוץ לארץ אנחנו לא נקראים קהל. רק כשעולים ארצה נקראים קהל, או רק כשיש מגמת עלייה ארצה. כי באמת במגילת אסתר יש היקהלות, אבל היקהלות היא שרדותית בלבד. להיקהל ולעמוד על נפשם. זו קהילה שמצד איום על הקיום שלנו. אם אני אקח את זה שנייה לימינו, אנחנו אוהבים כחברה ישראלית, כשמגיע מישהו ארצה לקחת אותו לביקור חובה ביד ושם. למה יד ושם? זה הצידוק הכי נמוך והכי קיומי וגם הכי מובן. וכשישאלו אותנו מה האיום הכי שעומד לנו כל הזמן פה מאחורה בראש, לא ניתן להיות עוד פעם אושוויץ. כוח המגן העברי. זו התקהלות קריטית, אסור לזלזל בה, היא חשובה מאוד. אבל לא יכולה להחזיק עם. כי באין חזון, היא פרה. מה זאת אומרת היא פרה? כל אחד נהיה למקום שלו. כמו שכתוב בחטא העגל. כי פרעו אהרון, לשמצה וקמם. זה נהיה פרו, כל אחד מחפש עצמו. הוא רק רוצה להתקיים יחד. איך נגיד לומר בבדיחות? כשאדם אוכל אוכל בעייתי, אומרים, באוכל כולם יחד, אבל אחרי זה כשכואב את הבטן, כל אחד כואבת לבד. בבית. זה לא כואב חייחד. חייבים שהתקהלות זה דבר שהוא מקהיל אותנו למקום גבוה. למרדכי יש כוח כזה. כשאמן מגיע, כשהתוכנית לו מתחילה להשתבש, הוא מגיע והוא רואה את מרדכי מעביר שיעור לילדי ישראל. מה נושא השיעור? מסכת מגילה, מה נושא השיעור? קמיצה ועומר, עומר וקמיצה. מה קורה בפעולת הקמיצה? לוקחים המון דברים נפרדים, ומה עושים להם? אוספים אותנו במקום אחד. קמיצה? כן, קמיצה עם היד, לוקחים נניח את הקטורת, הכהן לוקח את הקטורת, והוא מסיר פה את ה... ופה ביד הוא קמץ והפך לאיזה גוש כזה, המון חלקיקים נפרדים של קטורת, של... הוא הופך אותם לדבר אחד. כתוב בשם ישמואל, שזה סודה של ארץ ישראל, הופכת אותנו לדבר אחד. הזוהר אומר על הפסוק שאומרים במנחה של שבת, ומי כעמך ישראל גוי אחד בארץ, בארץ הוא דעיקרון אחד. הרב צבי יהודה תמיד אוהב לצטט את הזוהר הזה. הוא אומר, רק פה אנחנו ציבור. קודם כל אנחנו המון יחידים, הרבה יחידים, מפוזר ומפורד. והמענה לזה הוא, כדי שזה קיומי, זה חייב להיות עם מגמת התעלות, כמו עלייה ארצה של עזרא ונחמיה, כמו שיבת ציון, כמו קהל שעומד במעמד נחמיה ועזרה, הוא מקבל את התורה. כל מקום שבו אנחנו נמצאים יחד עם מגמה אל הקודש, זה הקהילה המתוקנת. לכן שתי הפרשיות האלו הם גם תיקון. ויקל זה תיקון לפרשה הקודמת, שניקלים על הארון של עגל הזהב. פעם ניקהל ונמדוב, נקדיש אתכם, אבל נקדיש את זה אל קודש, אל ערכים, אל גובה, לא אל מחולות שהיה בהם הרבה קלקול, אלא למקומות של מקודשים. וזו העבודה תמיד, לאיתו ולדורות. רציתי לקרוא לכם איזה משפט מפה, אבל אני לא מוצא את הספר שרציתי, אז לכן אני מאבד את הקריאה החזקה הזו, אבל איזה משפט מאוד יפה שכתב אותו חידוש הערים. אבל כאמור, זו העבודה גם של פרשיות הללו, וגם העבודה של מגילת אסתר, שלשם מכנסים אותנו אסתר ומרדכי להיות קהל, קהל ששם השם נקרא עליו. בשורות טובות.